אני מבקש להזמין לבמה את אשת הספרות, רחל יונה מיכאל, לקרוא שני שירים. בבקשה. ערב טוב, אני אקרא שני שירים בתרגומו המופלא של ששון סומך. השיר הראשון הוא שיר של מחמוד דרוויש, תסריט מוכן מראש. אני והאויב נפלנו ממרומים אל תוך מחילה. מה עושים? תסריט מוכן מראש. סינריו ג'אהז. תפילה, מחכים למזל. אולי ימצאו אותנו המחפשים כאן ויושיטו לנו חבל הצלה. הוא יאמר, אני קודם. אני אומר, אני קודם. يقول أنا أولا وأقول أنا أولا. יקלל אותי ואקלל אותו. ללא הועיל. سيشتمني ثم أشتمه دون جدوى فلم يصل الحبل بعد. עדיין לא הגיע החבל. דברי התסריט. אני אלחש בחשאי. זה האגואיזם של האופטימיסט. מבלי לשאול את עצמי מה אומר אויבי. אני והוא שותפים למלכודת אחת. שותפים למשחק האפשרויות. ממתינים לחבל. חבל ההצלה. כדי שנסתלק לנו בנפרד. ועל סף המחילה, התוהו, אל שארית החיים והמלחמה. אם אך ננצל. أنا وهو شريكان في شرك واحد وشريكان في لعبة الاحتمالات. ننتظر الحبل، حبل النجاة، لنمضي على حدة وعلى حافة الحفرة الهاوية إلى ما تبقى لنا من حياة وحرب إذا ما استطعنا النجاة. אני והוא פוחדים גם יחד, ולא מחליפים דברים, כי אנחנו אויבים. מה היה קורה אילו נחש הופיע מתוך תמונות התסריט הזה, וחרחר בבואו לבלוע את שני הפוחדים גם יחד, אני והוא? דברי התסריט. אני והוא נהיה שותפים להריגת הנחש, כדי להינצל גם יחד, או כל אחד לחוד. אבל לא נאמר מילות תודה וברכה על אשר עשינו יחדיו, כי האינסטינקט, לא אנחנו, נלחם לבדו על נפשו, ולאינסטינקט אין אידיאולוגיה. أنا وهو خائفان معا ولا نتبادل أي حديث عن الخوف أو غيره فنحن عدوان. ماذا سيحدث لو أن أفعى أطلت علينا هنا من مشاهد هذا السيناريو وفحت لتبتلع الخائفين معا أنا وهو؟ ماذا سيحدث؟ يقول السيناريو أنا وهو سنكون شريكين في قتل أفعى لننجو معا أو على حدة، ولكننا لن نقول عبارة شكر وتهنئة على ما فعلنا معا، لأن الغريزة لا نحن كانت تدافع عن نفسها وحدها، والغريزة ليس لها أيديولوجيا. זכרתי את פשר השיחות כאשר אמר לי לפנים, כל מה שיש לי עכשיו הוא שלי, ומה ששלך הוא שלי ושלך. עם הזמן, והלא הזמן הוא חול וקצף סבון, נשברה הדממה בינינו וגם השעמום. מה נעשה? אמר לי. לא כלום, ניתן לה אפשרויות להתקלות, אמרתי. ומניין תבוא התקווה? אמר. ממרומים היא תבוא, אמרתי. לא שכחת שקברתי אותך בשוחה כמו זו? אמר. כמעט ששכחתי, כי מחר אכזב משך אותי בידי
ועייף נסתלק לו, אמרתי. ولم نتحاور. تذكرت فقه الحوارات في العبث المشترك عندما قال لي سابقا: كل ما صار لي هو لي، وما هو لك هو لي ولك. ومع الوقت، والوقت رمل ورغبة صابونة، كسر الصمت ما بيننا والملل. قال لي: ما العمل؟ قلت: لا شيء، نستنزف الاحتمالات. قال: ومن أين يأتي الأمل؟ قلت: يأتي من الجو. قال: ألم تنس أني دفنتك في حفرة مثل هذه؟ فقلت له: كدت أنسى، لأن غدا خلبا شدني من يدي ومضى متعبا. תנהל איתי עכשיו משא ומתן? אמר, על מה תנהל איתי משא ומתן בשוחת קבר זו? אמרתי. על מנת חלקי ועל מנת חלקך, אמר. בהבלנו, קברנו המשותף, הזמן נמלט מאיתנו, וגורלנו חרג מהעיקרון. قال لي: هل تفاوضني الآن؟ قلت: على أي شيء تفاوضني الآن في هذه الحفرة القبر؟ قال: على حصتي وعلى حصتك من سودانا ومن قبرنا المشترك. قلت: ما الفائدة؟ هرب الوقت منا وشذ المصير عن القاعدة. כאן רוצח ונרצח ישנים במחילה אחת, ושומה היא שמשורר אחר ילווה את התסריט הזה עד סופו. עוד נשוב. ها هنا قاتل وقتيل يموتان في حفرة واحدة، ونسيت البقية، لكن على شاعر آخر أن يتابع هذا السيناريو.